לייצר אור, זה ב-DNA שלנו. לקחת חתיכת ברזל וחתיכת אלקטרוניקה שאנחנו פיתחנו, לשלב בין השניים, והנה יצרנו גוף תאורה. המסגריה מתחילה לעבוד בשבע בבוקר. המסגרים חותכים, משייפים, מרתחים, כל אחד עם תיק עבודה מסודר. כל בוקר אני נכנס מכאן למשרד וזה עושה לי וואו. כי פה עושים את הקסם. בסך הכל אנחנו מפעל קטן, 50 עובדים, שעובדים איתנו המון שנים. חבר'ה שהם בעלי מלאכה, שאין דברים כאלה. בעל מלאכה צריך שתהיה לו את חדוות היצור, את חוויית היצור, הרצון לייצר מושלם, לייצר נכון. יש לנו המון רעיונות על השולחן. כמי שמתווה את הדרך, הפשן הראשון שלי נמצא בלזהות ולסמן מה יהיה הדבר הבא בתחום, ואז על איזה מוצרים צריך לעבוד. היום טכנולוגיה עושה לי את זה, ואני רוצה לראות אור שמגיע משום מקום. חור קטן בתקרה שמוציא כמות מדויקת של אור, שלרגע לא מבינים מאיפה זה בא. וזה פשוט פנטסטי. אני לא מייבא כל דבר, אלא כמו שאני מייצר, מדויק, איכותי ונכון. אני לא מוכר מנורה, אני מוכר אור, אור נכון. אור שמעצב את החלל. אור.